היום פסח שני, יום ההילולה של רבי יהודה בר אילאי ורבי מאיר בעל הנס. ויש להזכיר ששני התנאים האלה, כמו יתר תלמידי רבי עקיבא, הם אלה שלימדו את התורה עד דורנו. כל התורה שאנחנו מכירים, זה גמרא, משניות, זוהר, מדרשים, זה מהם. כמובן זה לא רק שלהם, הם מסרו את התורה שהייתה מהלל הזקן ומשמעון הצדיק ומהנביאים עד משה רבנו. חכמינו אמרו עליהם שהיה להם תכונה מאוד מיוחדת, גם לרבי מאיר וגם לרבי יהודה וגם לרבי שמעון, שהיה להם הארת פנים גדולה מאוד. רבי שמעון, זה ידוע, הזוהר, כן? כתוב בזוהר כמה מקמים שהיה כאור החמה מזהיר. רבי יהודה בר אילאי כתוב עליו בגמרא שהיה כל כך מאיר, היה חוכמת אדם תאיר פניו. רבי מאיר קראו לו בשם הזה כי זה היה התכונה שלו. זאת אומרת, החוכמה שלהם היא לא הייתה חוכמה שכלית בלבד, אלא חוכמה ש... גם הבשר, גם הצדדים החומריים היו מופעלים ממנה. ולכן זכו לאור כזה גדול, ואין מה שהיה לאדם הראשון. שהיה לו כותנות אור, באלף. יהי רצון שבאמת הקדוש ברוך הוא יזכה את כל עם ישראל, שיתקיים בהם המשכילים יזהירו כזוהר הרקיע, ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד.